אצל השם יתברך, זה שהוא מתאמץ, זה שהוא מנסה להראות להשם, תראה השם, מה אני יכול, אני אעשה. השערות האלה יקרות מאוד בעיני השם יתברך, מאוד מאוד יקרות. אצלנו זה נראה זניח, זניח. יש לו מוסך, את כולם הוא גונב, כל מי שמכניס את הרכב הוא גונב אותו. שם לו חלקים לאורגינליים. הם מעכב לו את הרכב במוסך עוד כמה, הם יוצאים לו עוד כמה גרושים. אני אומר, אם בא אליי אברך, אני לא גונב אותו. בא אליי בן ישיבה, אז אני לא גונב אותו. אומר לו, אפילו מחיר הנחה אני נותן לו. מה עלה לי, עלות אני לוקח. אז הוא אומר, מה, סדר, אז אותו אתה לא גונב, אבל מי אחרים גנבת? מי אחרים עשקת אותו? אני יכול, אני עושה לקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, השערות האלה, הדקות האלה שעושה לקדוש ברוך הוא, זה כל הציצית שמגינה עלינו. זה נתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור ויראה למשה זו תפילה. אומר, תשמע, אתה רוצה שאני אגביר לכם את מידת הרחמים, אתם צריכים את הציצית. איזה ציצית? הדברים הקטנים והקלים שאתה זז מהם מהרעלתו. יש לו חברה, הוא חי איתה, בלי מקווה, בלי אישור, בלי קידושין, בלי... ריבונו של עולם, מה אני אעשה? אני לא יכול לעזוב אותה, אני עוזב אותה, אני מרגיש שאני רוצה להתאבד, מצד שני אני יודע, אני עושה עבירה, היא לא רוצה להתחתן, היא לא רוצה זה, מה אני אעשה? ומה אני יכול לעשות, ריבונו של עולם? אני יכול לעשות פעם בשבוע לא להיות איתה. בשבת אני אלך להורים שלי. שבת אני אעשה אותה קודש. קודש היא לשם, שבת קודש. גם אני אהיה שבת קדוש. יום אחד בשבוע אני יכול לשמוע על קדושה, יום אחד. כל השבוע אני לא יכול, השם, מה אני אעשה? יצרה, איך אומרים? קשר אותי באזיקים. קשר אותי עם אזיק אלקטרוני. אי אפשר לשחרר ממנו. תתיר צרורה, הוא מתפלל השם, אנא בכוח, תן כוח, השם, דלתי מלך, תן לי את היד ימין שלך, תתיר צרורה, תשבור לי את הקשרים האלה, כבר תשבור לי אותי. תשחרר אותי, השם.